זה חיסרון של ריקבון פוליטי, שיש לנו פוסט מודרנים כמו יאיר לפיד וחנטריצ'ים כאלה, שהם שקרים לנו בפנים, ואנחנו ממשיכים לדבר איתם. למה אתה מדבר עם מישהו שמשקר לך ככה בפרצוף? שרוצים כמו שביבי רוצה. אתה תרוצים בעיניו בבחירות הבאות? אני לא יודע איך נראות הבחירות הבאות. אני במחנה הממלכתי, טוב לי במחנה הממלכתי. אני מרוצה מהמנהיגות של גנץ, מרוצה מהמנהיגות של אייזנקוט, טוב לי במחנה. אבל אתה עדיין בקשרים עם בנט, אני. בנט הוא חבר שלי מהצוות, איזה שאלה. אוקיי, אני רוצה אותך מישהו, תגיד לי מה דעתך על הדברים שהוא אמר, ואם אתם עדיין שותפים, בבקשה. אתה רוצה להפסיק את המלחמה? חבר הכנסת עבאס, משפט לסיום. אני רוצה מה? להפסיק את המלחמה, זה מה שאני רוצה. בוודאי שאני רוצה להפסיק את המלחמה. חבר הכנסת עבאס, סיימת. שותפים לגיטימיים? אני חושב שהדברים האלה הם דברים נוראיים. ככה לא מתנהג שותף לגיטימי. אני חושב שגם כשהתגלה הקשר עם עמותות שקשורות בחמאס, גם אז הובהר שהם לא יכולים להיות שותפים לגיטימיים, לצערי. ההתפתחות בפרשת עמותת סיוע של 48 של רע"מ, שהעבירה כספים לעמותה שקשורה לחמאס. כן, אמיר. סביב התחקיר שלך וסביב הפעילות של בועז, באותה תקופה אנחנו גם הוצאנו לממשלה דוח מאוד מאוד מפורט, שהתבסס גם על חלק מהממצאים, ואני, התלונות שלי, אין לי שום ציפיות מרם, בסדר? מי שנפגש עם בכירי חמאס בטורקיה, אין לי שום ציפיות ממנו. אבל זה שכל מי שהקים איתם את הממשלה הקודמת, גם בנט, גם לפיד וגם גנץ, קיבלו את הדוחות האלה, ידעו בהם אם מדובר, ועשו את המעשה הנבלה הזה, ושמו, נתנו להם את המפתחות לשלטון למדינת ישראל, לשלוט בממשלה, בעצם זה שהם בעצם בלעדיהם אין קואליציה, זה מעשה שאי אפשר לקבל אותו. אגב, הוא נפגש בטורקיה עם אל-ערורי. בדיוק, זה איזה שהוא אמר. לא, הוא... מנסור עבאס. כן. נפגש בטורקיה עם רב מחבלים, המחבל של החמאס. כן. זה העמדה גם של גדי אייזנקוט ובני גנץ? אני לא שוחחתי איתם על זה, אני מניח שכן. אז מתן, אתה בעצם מה שאתה רוצה לעשות בעצם, אתה יודע, יש משפט שאני תמיד אוהב, פרש ושנה קשה מכולם, אתה מכיר אותו? אוקיי. כן, סתם זה על... מה אתה רוצה לקדם בעצם בפוליטיקה? אתה מנסה לקדם מתינות, אתה מנסה לקדם אום, אתה מנסה לסגם שכולנו ביחד, אני מנסה להבין מה אתה רוצה. אני עכשיו... כי אני לא מבין מה אתה עושה שם. אני אגיד לך מה אני רוצה עכשיו שיקרה. כן. אני רוצה שתהיה בחירות, שתהיינה בחירות. אני רוצה שתהיה פה קואליציה מתונה, שיש בה גם מרכז, גם ימין, גם שמאל, קואליציה ציונית, שתקדם פה חוקה. אתה שלם עם עצמך, מתן. בוודאי שאני שלם עם עצמך. באמת? שתקדם פה חוקה, שתקדם פה גיוס, שתקדם פה את הכלכלה. שאתה ראית את המתקפות בתשעה חודשים. שתקדם פה, אגב... אני רואה אותך, אני אומר לך באופן אישי, אני מתבאס. שימון. אני מתבאס בשבילך, אני אגיד לך גם כי אני לא מתבאס בשאלה. אני רוצה שתקודם פה רפורמה משפטית בהסכמה, כי נדרשת... כן, אבל רגע, אתה ראית מה? אתה הרי מכיר את החבר'ה של קהלת מצוין. אתה ראית מה עשו להם בשנה שעברה. אגב, גמרו את המכון. עכשיו, איפה הייתם? איפה היית אתה לבוא ולהגיד לחבר'ה האלה של אחים לנשק שעמדו שם וסגרו עם, עם קונצרטינות והדביקו למאי רובין כסף על הפנים? איפה הייתם? אני, איך אתה מקבל את זה שאתה היית יותר קיצוני ממני על לגבי משפט רוצה, ושיחה על האמוציות? אני רוצה להגיד לך בהקשר הזה שחלק מהתחקיר שאני עושה לעצמי, חלק מהמקומות שאני צריך לבדוק עם עצמי אם הייתי מספיק בסדר, אני הייתי בפוזיציה מאוד ייחודית בתקופת הקידום של הרפורמה המשפטית. ניסיתי לעשות ניסיונות מאחורי הקלעים, לעשות את זה שהדברים יראו אחרת, זה לא היה מספיק טוב. מה נאחל לך, מתן כהנא? שאני אצליח להשפיע לטובה על עם ישראל ולקדש ממשלה. מה הדבר שאתה הכי רוצה לקדם? אני רוצה שתהיה פה ממשלה, ממשלה ציונית, רחבה. יש חרם עדיין על נתניהו? יש חרם על נתניהו מבחינתכם? אני לא חושב שאפשר להמשיך עם חרמות. לא חושב שמותר לנו להמשיך עם חרמות. אני חושב, אגב, הנה עוד דבר שאני מכה על חטא. בסוף הרי נתניהו, כולנו יודעים, אף פעם לא רצה להקים ממשלת כמו שהיא נראית עכשיו. ובסוף... אז למה עזבתם את הממשלה? נכון. זה לא היה ממשלת... זה לא היה ממשלת... כי רציתם להפיל את הממשלה, ונשארתם בחוץ. סליחה, סליחה. מה אתה... זה לא הייתה ממשלת... לא, אבל זה ברוח טובה. הראל, זה לא הייתה ממשלת אחדות. זו הייתה ממשלת חירום. אם הייתה ממשלת אחדות, אני גם אמרתי... מצב החירום נגמר. אם תהיה פה הזדמנות לממשלת אחדות, אני חושב שאני הראשון שאני אכנס. חבר הכנסת מתן כהנא, המחנה הממלכתי, תודה רבה שבאת לאולפן. שלך בהצלחה, אנחנו מודים שבאת, אנחנו מקווים שלא נפגעת, אצל הראל זה רק אמוציות, זה לא באמת. לא, אני הייתי יותר עדין. אני הרציונלי. הוא השוטר הרע. הכל בסדר, חבר'ה. מתן כהנא, תודה רבה. תודה רבה. עברתי סדרות יותר קשות בחיים. הופה, תקע לנו, אתה מבין? בסוף תקע. בסוף תקע לנו, כי הוא טייס. כי הוא טייס. הוא חייב להתנזל. לכאן קלאס, אתה מבין? כן. גדי, למה קעסת עליו? למה קעסת עליו? מה קרה? תראה, אני לא עכשיו אתחיל להתווכח עם מתן
מתן כהנא כשהוא לא נמצא. כן. אבל למה אתם נותנים לגיטימציה לאנשים שעשו לנו את המעשה רמייה? שאלנו שאלות... אבל לא, אתם מכשירים בזה, אתם מכשירים... הוא חבר כנסת. הייתה פה ההונאה הכי גדולה... אני מסכים, אבל אנחנו לא אמורים לדבר. לא. לא, אז לא, גדי אומר... לא, בתוכנית כזאת לא צריך לתת לגיטימציה לדברים כאלה. אבל כזאת. דווקא הוא אמר דברים קשים על הטייסים. אתם, כמי שאמר, הם חבו נעמי חבו פה על עניינים והמסרים שהבטיחו לנו. גדי טוב, הארץ הוציא אותך ולא נתן לך לדבר, וכעסת. אנחנו אומרים, מתן כהנא רוצה לדבר, דבר. בסדר, דיברתם איתו, סבבה. אני לא רימיתי בארץ. אני לא מכיר הרבה פעמים שקראתי את הרוב. אני לא רימיתי בארץ, אני לא רימיתי, ויש דברים שהם ביונד פייל. ערב טוב למשה כהן, פרופסור. זה מחלה של הפוליטיקה שלנו, שבכלל אנחנו מסכימים להסתכל על בנט ואנשיו. זה חיסרון של ריקבון פוליטי, שיש לנו פוסט-מודרנים כמו יאיר לפיד וחנטריצ'ים כאלה, שהם שקרים לנו בפנים, ואנחנו ממשיכים לדבר איתם. למה אתה מדבר עם מישהו שמשקר לך ככה בפרצוף? Wow. Shit.